רוני שיצר הוא צלם עיתונות 23 שנה, מתוכם 16 שנים כפרילנסר. טל לאור היא כתבת ותחקירנית שעבדה בעשור האחרון כפרילנסרית בגופי חדשות, בטלוויזיה ובעיתונות המודפסת. רוני וטל, כמו עיתונאים רבים נוספים, היו מעדיפים לעבוד כסחירים בעבודה קבועה המספקת ביטחון כלכלי וסוציאלי. אך המעסיקים בתחום התקשורת מעדיפים להעסיק פרילנסרים כדי לחסוך בעלויות סוציאליות ולהימנע מהמחויבות הנלווית ליחסי עובד מעביד. עבדתי בערוץ 10, הייתי תחקירנית, מדובר בעבודה שהיא זהה לעבודה של שכירים במקום עבודה אחד, הרבה הרבה שנים, ופשוט החוזה של חוזה של קבלן עצמאי, של פרילנסר, והעובדה הזאת היא פשוט מונעת, קבל הרבה זכויות סוציאליות בסיסיות, למשל, ימי חופשה, ימי מחלה, זה דבר שכל העובדים האחרים זכאים לו, והעובדים שהם עובדים על בסיס של פרילנסריות, לא מקבלים אותו, והם צריכים לספוג את זה בעצמם. אני עובד עם אמצעי תקשורת אחד מרכזי, שהוא המעסיק העיקרי שלי. וזה בעצם איזשהו סוג של חוזה עבדות. אתה מאוד מוגבל, כי אתה מוכרח לעבוד רק עם העיתון שהחתימו אותך על החוזה הזה. כאילו אין ביטוח לאומי, אין תנאים סוציאליים, אין שום דבר. במקביל למחאה החברתית, החל בקיץ האחרון מאבק העצמאים. כנרת יפרח מיוזמות המאבק אוספת בחודשים האחרונים מידע מעצמאים בישראל במטרה לגבש לובי שיפעל לשינוי חוקי העבודה הקיימים. רבים מאלו שפנו אליה וביקשו להיות חלק מהמאבק עובדים כפרילנסרים בתעשיית התקשורת. זאת אומרת, הם עצמאים בהגדרה של החוק. מבחינת חוק הם מוציאים קבלות, הם לא מקבלים דמי אבטלה, הם עצמאים. ועדיין יש להם בעצם מעסיק. זה מין יצור כלאיים שהחוק לא מכיר. מה שהמעסיקים עשו בתעשיית התקשורת דווקא, זה מאוד חמור דווקא בתעשיית התקשורת, זה לקחו את הקונסטלציה הזאת, את היצור כלאיים הזה, והפכו אותו למשהו מאוד מנצל. לפני שנתיים יזמו לשכת ארגוני העצמאים בישראל, יחד עם מספר חברי כנסת, הצעת חוק הנועדה להסדיר את מעמד הפרילנסרים. החוק נועד להפוך את הפרילנסר, שבחוק אנחנו קוראים לו המשתתף החופשי, כי חיפשנו מילה עברית, לעובד, עם זכויות של עובד. לא בכל מקרה, לא כשהוא עובד ב-100 מקומות כנגד חשבוניות, אבל אם לפחות 75% מהעבודה של הפרילנסר מתבצעים באותו מקום עבודה, כי אז הוא זכאי לכל הזכויות, ליום מנוחה שבועי, לשעות נוספות, להתאגדות, לזכות השביתה, לכל הדברים שעובד רגיל מאוגד זכאי להם. אלא שהחוק הובא לכנסת ביולי 2009 ובינתיים נתקע בוועדת השרים לחקיקה. מחזק את התודעה הכוזבת. יחימוביץ' טוענת שיש לובי של בעלי הון נגד החוק, אך מקווה שתנופת המחאה החברתית מהקיץ תסייע לאווירו. מעבר לזה שמדובר בפגיעה בביטחון תעסוקתי של כל מקצועות התעשייה, יש בזה גם פגיעה אמיתית בחופש העיתונות, כי עיתונאי שאפשר להעיף אותו מהרגע להרגע, הוא גם עיתונאי פחדן. והוא לא יעמוד על זכותו לפרסם תחקירים נוקבים, ואז נקבל עיתונות פחות טובה. אז כאן אנחנו רואים פגיעה גם מקצועית ותעסוקתית, אבל גם פגיעה בדמוקרטיה.